לעמוד. כן. עכשיו בוא נראה. אורילה, בוא נעשה פרסומת ללבן ולעניין של טרה. כן, כן. מי רוצה לאכול? שלא תחשבו, אורי עושה את הקולות האלה בסוג, כל סוג של אוכל, אבל לצורך העניין זה פרסומת לאשל. וזה רק אשל, קוקו. סייל את זה. כן, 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 הנה. רואים את השיניים שלו? המתוקות. פעם באה שהוא פותח ככה, תעשה קלוז-אפ על השיניים. איזה ילד מורעב יש כאן, ממש קמבודיה. טוב, נראה לי שהבינו את הרעיון. עכשיו אני אצלם אותו כל סוג אוכל, נשבע אותך, אני שולחת לו את זה לגר. כן, זהו? נמאס?